אני אלך לפה. ברגוע. איזה נוף יפה. ילדה, רוצה סוכריה? כן, בסדר. תביא לי. מה? אוי, לא, זה רעיל! אוי, לא. מה קורה לי? מה זה? איפה אני? אתה במקום של מוחמד. מה אני עושה פה? מה אני אמור לעשות? סתום את הפה. לא. תכנס לפה. מה את הולכת לעשות לי? זה סוכריה? מה? את כל זה את עשית בשביל לבקש ממני אם אני רוצה סוכריה? אני הולך. סתום את הפה, זה משהו טוב. היי, ילד. רגע, אני אחתוך אותך. לא, מה את עושה? לא!